כן, אני תוהה אם אני אשתמש בה או לא. למה? אני יודע למה. הוא יושב על הברזל עכשיו, רואה? יפה. יש רוח קשה. לא אוהב אותה. הרגשת עכשיו בזה? בשש? היה קשה. לא, נחיתות היו לי קשות. נחיתות עם הפנים. תשמע, אלה שמצלמים 3D צריך להוריד להם את הכובע. לפניהם להוריד את הכובע, כן? הכדור הגדול. מה זה? הכדור גדול, לא? מה שיכול להתרחק. קרב. לא, אבל עדיין לצפות את הכיווני תנועה שלו זה מאוד מסובך. פה. תנחת כבר.